אבל מאז שנהרג מוחמד אבו ח'דיר השהיד, עד היום אזרח השם לא ישבה בשקט. למה? מחיילים. תראי כמה חיילים מסביב המסלמה שלך, תראי כמה חיילים יושבים. ואת רוצה להגיד רגוע מצב? לא יהיה רגוע אף פעם. אנחנו עומדים פה רחוקים מההפגנה, אולי 150 מטר, הרגשנו ריח הגז. ילדים, תינוקים, לא שואלים. זה טרור בעצמו של כיבוש. זה טרור של משטרה. לחוץ אחרי ילדים, בגז בתוך השכונות, למה? אין להם מה לעשות. אם הוא יצא מהבית, אין לו איפה לשחק, זה יישאר בכביש. אם את עוברת לכפר שהיה 12,500 דונם לפני 67, היום אנחנו עובדים על איזה 800 דונם, וכל האדמות שלנו הלכו לכבישים של המתנחלים, האדמות שלנו הלכו לאיוואן, הלכו לגבעה הצרפתית, הלכו להדסה, ולא יש לנו איזה 3 דונם שישחקו ילדים שלנו. זה גם בעיה. משלמים ארנונה, משלמים הכל, אבל לא מקבלים שום דבר. יעני, התנחלות גבעה צרפתית, בנו אותה בשנת 72. ותרים, יש לה הכל, יש לה ירק, יש לה גנים, יש לה בנק, יש לה דואר, יש לה הכל. אבל בעיסאוויה, לפני שתקום מדינת ישראל, אין לנו שום דבר. כבישים אין לנו, גן ילדים אין לנו, דואר אין לנו, אין לנו שום דבר, תשתית. וכל פעם באים, סוגרים לנו את הכביש, כל פעם באים לנו קצין חדש, עושה החלטה מה הוא רוצה. ואומרים, רוצים ילדים, למה עושים ככה? אתה בא להעניש את האנשים שהפגינו? 50 ילד, 40 ילד, 100 ילד? יש לך יותר מ-20,000 איש בתוך הכפר, אתה מעניש אותם? ילדים הלכו לבית ספר אתמול, לא הלכו לבית ספר, התחילו לזרוק אבנים על החיילים. למה? את רואה, חומה, אין להם איפה לצאת. יעני, המשטרה, השב"כ וממשלת ישראל, שהיא מתנהגת, התנהגות של כיבוש מביאה את הבלגן למזרח ירושלים. הם לא רוצים שקט. הם רוצים לגלגל את המצב לקשה, שיגידו לעולם, בואו תסתכלו מה עושים. אנחנו לא עושים שום דבר.